ויאמר אלעזר הכהן אל אנשי המלחמה, משה ואלעזר יצאו לקראת הלוחמים, משה הוכיח אותם החייתם כל נקיבה, ואלעזר הכהן מסר להם את פרשת הגלת קהילים. כותב רש"י, לפי שבא משה לכלל כעס, כתוב, ויקצוף משה על אנשי החיל, ויאמר עליהם, החייתם כל נקיבה. לפי שבא לכלל כעס, בא לכלל טעות. לא טעות, שנתעלמו ממנו הלכות גאולי נוכרים. לכאורה עם ההלכות הכי פשוטות, כבולעו כן פולטו. כל אשר יבוא באש תעבירו באש, אשר לא יעבירו באש תעבירו במים. נתעלמו ממנו הלכות גאולי נוכרים, ואלעזר הכהן היה צריך לומר אותם. זה הדבר אשר ציווה השם את משה. וכן אתה מוצא בשני למילואים, אומר רש"י, שנאמר ויקצוף משה על אלעזר ועל איתמר, בהלכל כעס ובהלכל טעות. שאל אותם למה הם לא אכלו את החטאת, ואהרון ענה, שלא שמעת בקודשי דורות, וכן בשימון האמורים. כותב רש"י שהמכשול של משה בא בגלל הכעס שלו. הוא אמר שימון האמורים, כלומר הוא כעס עליהם, ויח את הסלע, על ידי הכעס טעה. אני מבקש להזכיר כאן משנה במסכת אבות. המשנה אומרת ארבעה מידות בדעות. יש אדם שהוא נוח לכעוס ונוח לרצות. כועס מהר, מתפייס מהר, יצא שכרו בהפסדו. לכעוס היום, כל היום הוא כועס. כועס, מתפייס, כועס, מתפייס. קשה לכעוס וקשה לרצות. יצא הפסדו או בשכרו. בדרך כלל הוא לא כועס. קשה לכעוס ונוח לרצות. אם הוא כועס רק לפעמים רחוקות, אבל כשהוא כועס אפשר לפייס אותו מהר. חסיד, זו המידה הטובה. נוח לכעוס וקשה לרצות, רשע. למה אם אדם נוח לכעוס וקשה לרצות הוא רשע? איזה עבירה הוא עבר? התשובה היא שהוא לא עבר עבירה. אבל הוא עבר על המפתח לכל העבירות כולם. הגמרא אומר במסכת נדרים, כל הכועס, כל מיני גיהינום שולטים בו. כותב שם מרן, שלכל עבירה ועבירה יש סוג של גיהינום, ומי שכועס עלול לעבור על כל העבירות כולם. ולא עוד, אלא ששכינה אינה חשובה כנגדו. הוא לא מתחשב בשום דבר בעולם, גם אם הקדוש ברוך הוא יבוא, הוא לא יתחשב בו. הגמרא מספר במסכת ברכות של אליהו הנביא, בא לאחד המוראים, רב סלח, או רב יהודה, חולה, רב סלח חסידה, ויעץ לו, לא תרתח ולא תחטא. אם לא תכעוס, לא תחטא. פירושו של דבר, שהכעס מסלק בלמים, ובלי בלמים, אסור לנסוע במכונית. רבינו יונה מביא את הפסוק, בעל חימה רב פשע. אדם שרגיל לכעוס, בהכרח שהוא יעשה הרבה עבירות. טוב, אז מי ש...
כועס בקלות, מתפייס בקושי, רשע. מי שכועס בקושי, מתפייס בקלות, חסיד. שואלת אותו יום טוב בשם המדרש שמואל, למה אמרו שחסיד הוא מי שכועס בקושי ומתפייס בקלות? יגידו שחסיד הוא מי שאינו כועס בכלל. כותב התוספות יום טוב, אבל שלא יחוס כלל לא נמצא בשום דעה. אין אדם שאינו כועס. במדרש שמואל כתוב שאדם שלא כועס הוא לא אדם, הוא מלאך. כי מי לנו גדול ממשה רבינו? ונאמר בו, ויקצוף משה על פקודי החיל. אפילו משה רבינו כעס. נשאלת השאלה. אם אתה אומר שאין אדם שלא כועס, זה מובנה בנו. כל השאלה אם אתה יכול לצמצם את הכעס, להיות קשה לכעוס, ואחרי שאתה כועס, להיות נוח לרצות. אדם משה רבנו נענש. מצאנו עם משה רבנו שלוש פעמים שהוא כעס, כנראה בכל פעם על דברים טובים. למה הוא נענש שהוא כעס, אם זה מובנה באדם? הגמרא אומרת מסכת עבודה זרה דף ג' אין הקדוש ברוך הוא בא בטרוניה עם בריאותיו. הקדוש ברוך הוא אין טענות עלינו למה שאנחנו בני אדם. הקדוש ברוך הוא יש טענות למה אנחנו לא בני אדם. אז צריך לומר כך. הכעס קודם כל מובנה בנו. ואין אדם שלא יכעס. דבר נוסף, יש לנו כלל. אין בנו מידה שלא נצטרך להשתמש בה. המידות, גם המידות שנכונות, מידות רעות, לא ניתנו בנו כמלכודת, כמכשול, כתקלה. הם ניתנו לנו כדי להשתמש בהם, במקום הנכון, בזמן הנכון, במינון הנכון, למטרה הנכונה. הסבא מקלם אומר שזה העניין של תרומת הדשן. העבודה הראשונה ביום הייתה בבית המקדש, שכהן עלה למזבח, לקח מחתה של דשן ושם אותה מצד המזבח. מה יש בעבודה הזאת? הוא לא פינה את המזבח מן הדשן. זה היו עושים פעמים רחוקות. הדשן היה פירו של המזבח, מעשה נאספו עליו 300 קור. לפנות מחתה אחת, לשים צד המזבח. אומר הסבא מקלם, זה בא להראות לנו שהדשן זה לכאורה פסולת. פסולת של הקורבנות, מה שנשאר מהקורבנות. זה רמז למידות הלא טובות שיש בנו. יש לנו מידות לא טובות. אין מידה לא טובה שאי אפשר להשתמש בה. שלא נצרכת להשתמש בה. בתנאי אחד. קח אותה במידה, ושמו אצל המזבח, אומרת הגמרא, ושמו בנחת, ושמו כולו, ושמו שלא יתפזר. תשתמש במידה לא טובה, אתה צריך לכעוס על מישהו, חייב לכעוס. בנחת, כולו, ושלא יתפזר, תדאג אחר כך שלא יישאר מזה זכר. תהיה שמאל דוחה, וימין מקרבת. אבל למעשה אין מידה שלא נצרכת להשתמש בה. וגם הכעס, היבץ כותב שם, במסכת אבות, לא יתנה שלא לכעוס כלל. מסכת אבות כתוב רק שמי שקשה לכעוס ונוח לרצות הוא חסיד. לא מי שלא כועס בכלל. כי ראוי לכעוס במקום שיש חילול השם. זה דבר שראוי לכעוס בו, כפנחס.
פעם ראשונה שאני שומע שפנחס כעס בקנאות שלו. ודוד, שדוד המלך הקפיד על שימי בן גירה, למרות שהוא מחל לו, הוא אמר שהוא לא יהרוג אותו לפועל, הוא אמר לה לשלמה המלך, בורת עצמתו ודם שאול, כלומר, דוד המלך שמר תינה בליבו, ושאול נהנש על שמחל על כבודו, שנאמר וזו ויביקה מחריש. אומר היעבץ, בגלל שכבודם היה כבוד שמיים. דוד המלך לא הקפיד על כבודו, רק הקפיד על חילול כבוד המלוכה. שאול ויתר על זה שביזו את המלוכה. אז אם כך, אין לנו ביקורת על מי שכועס את צור. אז על מה הייתה הקפדה על משה רבינו? שכעס שלוש פעמים, בשלושתם נלמה ממנו הלכה. למה נהנס משה רבינו על הכעס שלו? רואים מפה שלכעוס צריך לפעמים. הכעס נברא בנו כדי להשתמש בו לשעת הצורך. אבל למחנך אסור לכעוס. למי שפרנס על הציבור, למי שמנהיג את הציבור, אסור לכעוס. מותר לו לכעוס. אבל לא לכעוס תוך כדי תוכחה. התוכחה צריכה להיאמר שלא בכעס. הרמב״ם כידוע כותב שהחטא של משה רבינו במי מריבה, יש הרי למעלה מ-10 דעות מה היה החטא של משה רבינו במי מריבה. האם בגלל שהוא יקרא את הסלע לא דיבר אליו, בגלל שיקרא את הסלע פעמיים. הרמב״ם כותב שהחטא של משה רבינו במי מריבה היה שהוא כעס. שאמר שמעון האמורים. והקדוש ברוך הוא כעס על משה רבינו על הכעס שלו. לכעוס לא היית צריך. כותב הרמב״ם הלכות דעות. וזו לשונו, המוכיח את חברו, בין בדברים שבינו לבינו, בין בדברים שבינו לבין המקום. צריך להוכיחו קודם כל בינו לבין עצמו, שלא יהיו עוד אנשים שישמעו, שהוא לא יתבייש מהתוכחה. וידבר לו בנחת ובלשון רכה, ויודיעו, שאינו אומר לו אלא לטובתו ולהביאו לחיי העולם הבא. ילד שבר כוס. האבא כועס עליו. טעות ראשונה. האבא שואל אותו למה הוא שבר את הכוס. טעות שנייה. אם אתה כועס עליו בגלל שהוא שבר את הכוס, מה הוא לומד מפה? שהכוס חשובה לאבא יותר מהרגשות של הילד. הילד הרי פגוע. לאבא לא אכפת לפגוע בילד כדי לנקום את נקמת הכוס. אבל אם האבא יאמר לילד, תעזוב, הכוס כפרה. אני אומר לך כדי שזה לא יקרה עוד פעם. לטובתך, שלא תשבור עוד כוסות, לא בגלל שכוסות אכפת לי. בגלל שאז תהיה מצב לא נעים. אז הילד מבין שלאבא לא כך אכפת הכוס כמו שאכפת לו ממנו. זו תורכה שנוסף פירות. כך מפרש השלה הקדוש את הפסוק, אל תוכח לץ ונשנאיך, הוכח לחכם ויואבך. כשאתה כועס על מישהו, אל תגיד לו שהוא לץ. פניס נאיקה, אתה פוגע בו, הוכח לחכם, תגיד לו, אתה חכם, זה לא מתאים לך, אז הוא יאהב אותך, יאהב אותך ויקבל את התורכה שלך.
כמדומני שדברי הרמב״ם נלמדים מפסוק מפורש בספר משלי. הפסוק אומר כך: כדל חימה נושא עונש. אם אדם יכעס ויוכח תוך כדי כעס, אז המוכיח יענש. גדל חימה נושא עונש. כי אם תציל, כשאתה מוכיח אתה צריך לומר לו שאתה לא כועס על מה שהוא עשה. אתה רוצה למנוע ממנו לעשות את זה פעם נוספת. ועוד תוסיף, שמע עצה וקבל מוסר, למען תחכם באחריתך. אני רוצה שיהיה לך עולם הזה, או רוצה שיהיה לך עולם הבא. ואז אם הוא מביש את האוהב שלו, הוא יקבל את התוכחה. עד כדי כמה צריך להוכיח בנחת. בסוף ספר אהבת חסד, נשאר לחפץ חיים דף פנוי. אז הוא כתב בו סדרה של הוראות, הנהגות, מהרב רבי יונתן מוולין, כנראה אדם גדול שכתב לעצמו את ההנהגות האלו, וכתב שם שהוא עצמו היה קורא אותם פעמיים ביום. הוא כתב לעצמו את ההנהגות והיה חוזר עליהם פעמיים ביום כדי לשנן אותם, כדי להצמיע אותם בו. בסעיף י' הוא כותב כך: ואף בשעת תוכחה יוכיח בדברים רכים ובנחת. זה העתק של דברי הרמב״ם. כאילו מוכיח לרבו. זה השיעור. איך אדם צריך להוכיח את הילד, את התלמיד, כאילו הוא מוכיח עד את הרב. הוא היה הולך אז על ביצים, הוא היה מחפש איך לומר בעדינות. כך הוא צריך לנהוג שהוא מוכיח את השני. תלמיד של רבי חיים מוולוז'ין, המנחת שמואל, כותב כך: ראוי שתדע שכך קיבלתי מרבותיי, ובפרט מאדמור, מוערך מוולוז'ין וכו' עדן, שבזמן הזה, בייחוד, בזמן הזה הוא מדבר לפני 200 שנה, בזמן הזה קשות אינם נשמעות. אי אפשר להוכיח במילים קשות. לא יקבלו ממך. רק בדברים רכים וטובים. ומי שאין בטיבו לדבר רכות. אם אדם לא מסוגל, הוא כועס לכבוד שמיים, חנות פתוחה בשבת, והוא צועק, ותכף יכעס על פועלי אבן, ובפרט כשלא ישמעו לו, אזי הוא פטור ממצוות תוכחה. זה הרי בגך לא יביא לתוצאות. פוטר אותו ממצוות תוכחה. אנחנו מדברים עד עכשיו על האופן החיצוני של אמירת התוכחה. איך צריך לומר בדברים רכים, אבל האמת היא שזה שייך יותר לרובד הפנימי. בתולדות יעקב יוסף, פרשת קדושים, הוא מביא את הפסוק: ואוהבו שחרו מוסר. לומר מוסר, לומר דברי תורך, יכול רק מי שאוהב את חברו. כי אחרת זה יידחה על הסף. וזהו אומר הסמיכות בפסוק: לא תשנא את אחיך בלבביך, ואהבת לרעך כמוך, הוכח תוכח את עמיתך ולא תשא עליו חטא. מתי אתה מותר לך להוכיח? מתי אתה יכול להוכיח? רק אחרי שלא תשנא ותאהב אותו אהבה גמורה. כדכתיב, את אשר יאהב השם יוכיח. קדוש ברוך הוא מוכיח מתוך אהבה, ואנחנו צריכים להוכיח מתוך אהבה.
כך מפרש המצודות את הפסוק, טובה תוכחה מגולה מאהבה מסותרת. מתי התוכחה מגולה טובה? כשהיא נובעת מאהבה מסותרת. כשאדם אוהב את חברו, אז חברו יקבל את התוכחה שלו. ואם לא, הוא ידחה אותה על הסף. אומר רב חיים שמולביץ', מצאנו סתירה לכאורה. אברהם אבינו גירש את ישמעאל מביתו. נתן בידו לחם וחימת מים. כותב רש"י, ולא נתן לו כסף וזהב. למה? לפי שהיה שונאו על שיצא לתרבות רעה. אברהם אבינו שנא את ישמעאל. אז איך אפשר להבין את הפסוק שהקדוש ברוך הוא בא אליו ואומר לו, קח נא את בנך את יחידך. קח נא את בנך, הוא אמר, יש לי שני בנים, את יחידך. זה יחיד לאמו וזה יחיד לאמו. אשר אהבת, אומר אברהם אבינו, את שניהם אני אוהב. הוא שונא אותו או אוהב אותו? הוא מראה לו שנאה. בגלל שיצא לתרבות רעה, לא נותן לו כסף וזהב, נותן לו רק חמת וכיכר לחם. אבל למעשה הוא אוהב אותו. בקרבו הוא אוהב אותו. ואם הוא לא היה אוהב אותו, לא היה מותר לו לתת לו רק לחם וחמת מים. והיה צריך לתת לו כסף וזהב. הגמרא אומרת במסכת יומא, בשעה שנכנסו שונאים להיכל, ראו כרובים מאורים זה בזה. הם קילפו אותם מיקיר, הוציאו אותם לרחובות, כל רואיה היא זילוע. שואל שם מהרשו, בשם הריטבו, בשם רב היגאון. הגמרא אומר, נסרת בבא בתרא דף צדיק ט, שואל סתירה בין שני פסוקים. פסוק אחד כתוב שהכרובים היו פניהם אל הבית, בדברי הימים. בספר שמות כתוב שהכרובים היו פניהם איש אל אחיו. הכיצד? אומרת הגמרא, כאן כשישראל עושים רצונו של מקום, כאן כשאין ישראל עושים רצונו של מקום. משהו שהכרוב האחד סימל את הקדוש ברוך הוא, הכרוב השני סימל את עם ישראל, ישראל עושים רצונו של מקום, אז הכרובים היו מסכים איש אל אחיו, הכרובים לא עשו רצונו של מקום, היו פניהם אל הבית. שואל רב חיים מוולוז'ין, אם זה תלוי בעם ישראל כשהוא עושה רצונו של מקום ולא עושה רצונו של מקום, אז למה שני הכרובים היו בדיוק באותו מצב? הכרוב שמסמל את עם ישראל צריך לשנות את המצב שלו. לפעמים הוא מסתכל אל הבית, לפעמים הוא מסתכל אל הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא לכאורה לא תלוי בהתנהגות של עם ישראל. רואים מפה את המימוש של הכתוב, השם צילך. הקדוש ברוך הוא כמו הצל הזה, אומר המדרש. מה הצל הזה? אתה מראה לו אצבע אחת, הוא מראה כן לך אצבע אחת. אתה מראה לו שתי אצבעות, הוא מראה כן לך שתי אצבעות. ככה הקדוש ברוך הוא משקף את ההנהגה של עם ישראל. אם אתם מסתכלים אליי, אני מסתכל אליכם. אם אתם מפנים את הגב, גם אני מפנה את הגב. אז איך ייתכן שבזמן שעשו ישראל, שלא עשו ישראל רצונו של מקום, כמו בשעת החורבן, איך ישראל שהקרובים לא רק היו פניהם זה לזה, איש אל אחיו, היו מאורים זה בזה. שאלה של הריטבו. תשובות רבות יש על הדבר. התשובה של רב חיים שמולביץ', אתה יכול שיהיו פניהם משל אחיו, אתה יכול שיהיו פניהם אל הבית. בשעה שאתה מעניש, אתה צריך להיות, אתה צריך להראות אהבה. זה הזמן של להראות את האהבה. שלמרות שאני מעניש אתכם, אני אוהב אתכם.
רב דוד יונגר אז אומר שזה מה שכתוב בשיר השירים. צרור אמור דודי לי, אמרו במדרש, אפילו בשעה שאתה מיצר ומרר לי, וממרר לי, דודי לי. אתה מראה שאתה חבר שלנו, דוד שלנו. כשהקדוש ברוך הוא הפך את סדום ואת עמורה, אמר המלאך ללוט, אל תבט מאחריך. למה? כותב הרמב"ן, בגלל שהיה שם גילוי שכינה. איזה גילוי שכינה יש בשעה של עונש? זה ראיה הזמן של האנשה, של עשר פנים. רואים שהקדוש ברוך הוא לא מסיר את פניו, לא מעניש בעונש הכבד ביותר, בלי שיראה את האהבה הגדולה ביותר. תודה. ידוע הסיפור. אדם גדול בא לבקר את רבי ישראל סלנטר, דיברו, הוא עמד להיפרד, האדם הגדול הזה, לבש את האדרת. רבי ישראל סלנטר גם קם וגם לובש את האדרת. רוצה ללוות אותו. מרגיש לו נוח. הוא מרגיש לו נוח, יורד שלג עד הברכיים, זה חורף בחוץ. הרב לא חייב ללוות אותי, הרב, אני, הרי אני כאילו התקבלתי, הרב. רבי ישראל סלנטר גילוי נאות, אתה ראוי שאני אלווה אותך, אבל אני לא רק רוצה ללוות אותך, אני צריך ללכת לאיזה מקום, אז אני יחד ילווה אותך. לאן הרב צריך ללכת? צריך למסור מעטפה למישהו, באיזה כתובת. אמר לו את הכתובת, זה בדרך שלי. הרב ימסור לי ואני אמסור את המעטפה. לא, לא, אני צריך ללכת בעצמי. הרב, אני אביא קבלה. מדינה דגמרה, אומר לו הרב ישראל סלנטר, אני צריך למסור בעצמי את המעטפה. היהודי הזה היה יהודי למדן. העביר בראש את כל השס, אמר, הרב יסלח לי, אין גמרה כזאת. איפה יש גמרא שאי אפשר לסמוך על שליח למסור בעצמו את המעטפה. אמר רבי ישראל סלנטר, כנראה שהשש שלי גדול יותר מהשש שלכם. אני מוצא גם בגמרא גם מה שאתם לא מצאתם. אם כך אומר, זה מסקרן אותי. הרב יגיד לי, איפה כתוב בגמרא שהרב צריך למסור בעצמו את המעטפה. אומר רבי ישראל סלנטר כך. הגמרא אומרת שהיה רעב בארץ. שלוש שנים. כנראה שצמו והתפללו. לא פסק. עד שדוד המלך שאל בהורים ותומים, והורים ותומים לנו תשובה, אל שאול ואל בית הדמים. גמרא מסכת יבמות, דף ע"ז, אל שאול ואל בית הדמים, אל שאול על שהרג את הגבעונים, כלומר, לא מצאנו שאול הרג את הגבעונים, הוא הרג את אנשי נוב, הגבעונים היו מספקים להם מים ומזון, ואלה נשארו מחוסרי פרנסה, התפזרו בכל עם ישראל, כנראה שלא נהגו בהם בכבוד הראוי, הם הפיצו דיבה שעם ישראל מתאכזר לגרים. אל שאול על אשר הרג את הגבעונים, ובית הדמים שלא נספת כהלכה. מיד קרא דוד לגבעונים, ניסה לפייס אותם, הם רצו לראות דם, הוא הוציא אותם מכלל ישראל, הכל ידוע. לא הוציא אותם מכלל ישראל, אתה רוצה למסולי חיתון. אז אם כך, התביעה העיקרית הייתה על שאול והבית הדמים. למה ההורים ותומים היו צריכים גם לרמוז ששאול לא נספת כהלכה? זה לא שייך לעניין כאן. שאול לא, דוד המלך לא התחיל לספוד את שאול. הוא סדר את העניין עם הגבעונים. אומרת הגמרא, יש פסוק, באשר משפטו פועלו. כלומר,
אהוס הקדוש ברוך הוא שופט את האדם, הוא מזכיר את צדקתו. אמרנו כעת שיש תביעה על שאול המלך, צריך להכיר בגדלות של שאול המלך. כל עם ישראל ישמע שהוא סובב בגלל שאול המלך. התמרמר על שאול המלך. תדעו לכם שהוא היה אדם גדול, ועוד לא יצא עם די חובתכם בהספט שלו. באשר משפטו, פה או לא. אנחנו צריכים לדעת את הגדלות של האדם, יחד עם זאת, יש לנו נקודת ביקורת. עשת אמת היה אומר, הבא דן את כל האדם לקו זכות. פירושו של דבר, יש אדם שיש לך, יש לך ביקורת עליו, אל תשלול אותו. הבא דן את כל האדם לקו זכות. הוא נפלא, יש בו נקודת ביקורת. באשר משפטו, פה או לא. הוא מזכיר את הגדלות של שאול, מזכיר גם שיש עליו נקודת ביקורת. אומר בישראל סלנטר, יש אדם שרוצה להניג חידוש בישיבה שלו. ואני חושב שהחידוש הזה שהוא רוצה להניג הוא הרי אסון. מי יודע לאן זה עלול להוביל. אם הוא לא ייסוג בו, אני חושב להתחיל למערכה נגדו בחרב ובחנית. אבל לפני שאני פותח במערכה, אני רוצה למסור לו תרומה לישיבה. להראות לו שאני מעריך אותו, מעריך את הישיבה שלו. יש לי ביקורת. את זה אני צריך למסור בעצמו. באשר משפטו פה או לא. כשבו הוא רוצה להפוך את סדום והמורה, יש שם גילוי שכינה. אני רוצה להראות לכם שאני לא מעניש אתכם מתוך כעס. אני מעניש אתכם מתוך אהבה. ככה בקריאת ים סוף. ימינך השם נהדרי בכוח. ימין זה צד החסד. ימינך השם תרעץ אויב. נתבונן ונראה איך הקדוש ברוך הוא בא להוכיח את אדם הראשון. החטא הראשון בעולם. אדם הראשון למעשה ניפץ את כל התוכניות של הקדוש ברוך הוא לגבי העולם. העולם היה צריך להיות אחרת, היינו צריכים להיות בגן עדן. אדם הראשון היה אמור לחיות לעולם. ניצבה מצווה אחת ועבר עליה, ובו ביום. נורא. אדם הראשון אכל, נפקחו עיניו, ראה שהוא לא השיג למעשה כלום. הקדוש ברוך הוא בא להעניש אותו. איך הקדוש ברוך הוא בא להעניש אותו? וישמעו את כל השם אלוקים מתהלך בגן לרוח היום. הם שומעים שהקדוש ברוך הוא מתקרב. והם פוחדים, הם ערומים, יודעים כעת הם יודעים שלא נאה כך לקבל את הקדוש ברוך הוא. מסתתרים בתוך העץ, כדי שהעץ יחסה אותם. והקדוש ברוך הוא בא. הוא לא שולף אותם מהעץ. ויאמר לו, היקה, איפה אתה? הקדוש ברוך הוא מחפש אותך. כותב רש"י, כדי להיכנס איתו בדברים. הקדוש ברוך הוא ידע בדיוק איפה הוא נמצא. כאן אני בתוך העץ. מה אתה עושה שם? כולך שמעתי בגן והעירה. למה אתה מתבייש לעמוד לפני ככה? המין העץ אשר ציוויתיך לביתי אחו ממנו אכלת? איזו עדינות. והוא עונה לקדוש ברוך הוא, האישה נתנה לי. שום בעיה, שואלת האישה למה. איך הקדוש ברוך הוא מוכיח מתוך אהבה, ובסוף, טוב, את הסוף נשאיר לסוף. יש לנו בהפטרת פרשת השבוע. ההפטרה לא מתחילה מזה, אבל הפרק מתחיל מזה. ירמיהו פרק ב'. ויהי דבר השם אליי לאמור. זה הנבואה הראשונה של ירמיהו הנביא, מבשר החורבן. מוכיח מפני החורבן, מתריע מפני החורבן. ויהי דבר השם אליי לאמור. הלוך וקראת באוזני ירושלים לאמור. מה? כה אמר השם, זכרתי לחסד נעורייך, אהבת כלולותייך. תזכרו שהייתה לנו פעם שעה טובה. לאן היא נעלמה?
לכתך החי במדבר בארץ לא זרועה. קודש ישראל השם ראשית תבואתו. כל אוכליו ישמו, ראה תבוא עליהם נאום השם. שמעו דבר השם את יעקב וכל משפחו בית ישראל. כה אמר השם, מה מצב אותכם בי אבל כרחקו מעליי? וילכו אחר ההבל ויהבלו. איזה תוכחה מתוקה. הרבי פול מג'יה אומר, יעקב אבינו עלה לחרן, ראה שההורים הרועים מתבטלים. נמצאים ליד באר, והצון יושב, רובץ, מתערב ושואל, למה אתם משקים את הצון, תשקו את הצון, לכו ראו, מי אתה בכלל, איזה זכות יש לך לומר לנו דברים? למה הם שמעו לקולו? למה לא ענו לו? למה הם ענו לו לעניין? כן, לא גערו בו. כי הוא בתר את התורכה שלהם באומרו, אחי מאין אתם. הוא הראה להם אהבה. ברגע שהוא מראה אהבה, מותר לו להגיד. השבטי כהן כותב, אדם מצורע, נרפא מהצרת, הכהן יוצא אליו כדי לראות אם הוא באמת נרפא. למה הכהן יוצא אליו? למה שלא יבוא אל הכהן? אומר השבטי כהן, הכהן יוצא אליו כדי להראות לו כבוד. הוא עבר תקופה קשה. הוא היה מצורע, גדל פרומים, על שפה מייתה, תמת המקרא, להראות לו שהוא לא נדחה, שהכהן מטריח את עצמו אליו. הולכים לתמה לו את הבית. לפני שמתמים לו את הבית, אומרים, תוציא את כל מה שבבית. שואלים חז"ל, על מה חסה התורה? אם הכלי מתכת, שיתאמו ויתארו אותם במקווה. אמך עשה תורה כלי חרס שאין להם תקנה. כלי חרס אם יתאמו, יצטרכו לשבור אותם. מה מראים לו? מצד אחד הקדוש ברוך הוא כועס עליך, הקדוש ברוך הוא מטמא את הבית, ייתכן שיצטרך להרוס את הבית, הכל נכון. תדע שאותו הקדוש ברוך הוא שכועס עליך, חס על כלי החרס שלך. אז תמיד שזה לא כעס, זה תיקון. כי את אשר יאהב השם יוכיח, וכאב את בן ירצה. מפרש הגאון מווילנה. גם כשקדוש ברוך הוא מוכיח, גם כשאדם מוכיח את חברו, אחרי התוכחה הוא צריך לפייס. את אשר יאהב השם יוכיח, וכאב את בן ירצה. אז אם מוכיחים מישהו, צריכים אחר כך לפייס אותו. להראות לו שהוא לא נדחה לגמרי. רבי יצחק קוטנר אומר, הגמרא מצווה עלינו, שתינוך הוא אחד מהדברים שתהיה שמאל דוחה וימין מקרבת. מה השיעור של שמאל דוחה וימין מקרבת? מה השיעור של שמאל דוחה, מה השיעור של ימין מקרבת? כלומר, אין לזה שיעור. השיעור הוא בדיוק בדרגת הכוח, בשונה בדרגת הכוח, בין ימין לשמאל. ככל שהוכחת יותר קשה, אתה צריך לפייס בכפל כפליים. הוכחת יותר רך, צריך לפייס פחות. ככל שדרגת הפיוס מול דרגת התחייה, צריך להיות כדרגת ימין מול דרגת שמאל. כתוב שקדוש ברוך הוא העניש את הלבנה. לכי הוא מעטי את עצמך. כותב רש"י, כיוון שמיד את הלבנה, הרבה צבאה בכוכבים. איזה פיוס. כמה כוכבים יש במרום? מיליארדים. הכל בגלל שמיעטת את עצמך, צריך לפייס אותך. הלבנה תצא עם המון כוכבים.
המדרש אומר בדברים רבה, אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, הואיל וקיבלו עליהם תוכחותיך, צריך אתה לברכם. אחרי פיוס, צריך לרפא את השברים. יד חזר וברכם, השם אלוקיכם, ירבה אתכם, ינחם היום ככוכבי השמיים לרוב. סיפרתי פעם, אני אספר שוב, הסיפור יקר, מי שזוכר, זוכר גם את השם. לא יודע אם לחזור עליו. יש בבני ברק ישיבה קטנה. ישיבה קטנה גדולה. ישיבה קטנה. ראש הישיבה, איש חינוך ידוע מאוד בירושלים, הרב שח קרא לו, ואמר לו, הוא היה רם בישיבה קטנה בירושלים, הרב שח קרא לו, אמר לו, לפתור ישיבה קטנה בבני ברק. פתח. שמח לה בתור איש חינוך, הוציא פרוש לתפארת, אחד הילדים שלי למד שם, נפלא. יום אחד בסביבות פורים, באמצע הסדר, שומעים פיצוץ באולם. מישהו פתח את, את מאורות הפורים, הפעיל זיקוק. טוב, מיד קם ראש הישיבה, הסתכל, ראה מאיפה מתאבך עשן, הגיע אל אותו בחור, תבוא אליי אחרי הלימודים. יד, כולם ישקעו את הראש בספרים. הבחור בא אל ראש הישיבה אחרי הלימודים, רואה את כל כולו, יודע שיצטרך לשלם על מה שהוא עשה, הוא פיצץ זיקוק באמצע הלימוד. שואל אותו ראש הישיבה, מה אתה עושה כעת? הוא אומר, כעת הוא הולך הביתה. מחכים לך בבית? הוא אומר, כן. אתה מאחר לפעמים? הוא אומר, כן. לפעמים מדבר עם תלמידים, עם חברים. לא תמיד אני בא באותה שעה. אז לא ידאגו לך אם תאחר ברבע שעה. לא ידאגו לי. אז בוא איתי. יורד איתו, מתחיל ללכת איתו. הולך ומדבר. הוא מספר לו על כל ההיסטוריה שלו, איך הוא היה רם בירושלים, איך אפשר קרא לו להקים את הישיבה, בכמה מאמצים עלו לו להקים את הישיבה, כמה הוא טרח להציג את אנשי הצוות, כמה הוא טורח ברישום, כמה הוא משלם חודשי על המקום, בקיצור, את כל הבית שלו משועבד למעשה לישיבה. מספר, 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 הבחור מחכה כבר שזה יגיע, אז מספר, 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 בסוף הוא אומר לו כך, תשמע, הישיבה זה מפעל החיים שלי. אתה הבנת כבר כמה טרחתי עליה, כמה אני טורח עליה, כמה אני מוכן להקריב בשבילה. הישיבה זה כל החיים שלי. אני אוהב אותך. אני לא ארשה לאף אחד בעולם, גם לא לך, להרוס את המפעל. ומה שעשית היום, פיצת הזיקוק באמצע לימודים, זה עלול לפרק את הישיבה. האווירה כבר תהיה אווירה של לימוד, השם של הישיבה ירד, הרישום שלה לא יהיה מוצלח, בקיצור, עלול לדבר את הישיבה לתהום. אני לא ארשה לך לעשות את זה, גם לא לך. כמה שאני אוהב אותך, זה לא. הבנת? אומר כן. תדע לך, אם זה יחזור על עצמו, בלי שום תנות וממנות, אתה מוצא את עצמך בבית, שלא על מנת לחזור לישיבה. הבנת? כן. טוב. הם הלכו, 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 הלכו. הנקודה הזאת של השיחה הייתה ברחוב קוטלר, ליד החנות של גיטלר לשעבר. אומר לו, טוב, נמצאים פה ליד בחנות של גיטלר, תיכנס, יבחר לך ספר, אני משלם. הבחור הולך ובוחר לעצמו ספר בינתיים, ראש הישיבה פותח ספר ומסתכל בו. חבר שלו מוצא אותו, איך זה נודע כל הסיפור הזה. חבר שלו אומר לו, תשמע, אני רואה שיש לך זמן פנוי, אתה מסתכל בספר, מעלה בספר. אומר, לא, לא, אני פה בתפקיד, אתה רואה הבחור הזה, מחפש ספר. כך צריכים להוכיח מתוך אהבה,
ולצ'פר אחרי הטובך, אתה תדע שאתה משאיר אחריך אדם מרוסק, אתה צריך לתגמל אותו. וזה לכאורה היה ההקפדה על משה רבינו. מותר לכעוס. פנחס כעס, פנחס כעס והשיג שכר, שכר נצחי על זה. דוד כעס ולא נהנס על כך. שאול המלך נתבע על כך שהוא לא כעס שהוא היה צריך לכעוס. אבל כשמנהיג כועס בתוך תוכיך, הוא נהנש מיד. מדוע? כי למנהיג, למחנך, לאבא, אסור לכעוס בתוך תוכיך. תודה. גם אדם הראשון, השם, הקדוש ברוך הוא תפר בעצמו לאדם הראשון, הוא לשתוק אותנות אור, וילבישם. תושיט יד, שם לו את השסעות.